ערוץ 2000 מאירים את הנשמה. אחים יקרים, אני רוצה לחשוף בפניכם היום בעזרת השם סוד גדול שזכיתי לשמוע מהצדיק רבה של מגדל העמק, נשיא מוסדות מגדלור, הרב יצחק דוד גרוסמן, השם ישמרו ויחיו. אבל לפני כן אני רוצה להקריא לכם זוהר בפרשת בשלח שכותב רבי שמעון בר יוחאי, שלבתיה בת פרו יש היכל מיוחד בגן עדן שהיא זוכה בכל יום לביקור של משה רבנו, שהוא נכנס לבקר אותה ולדרוש בשלומה. ואומר הזוהר הקדוש, מה זכתה בתיה לביקור של משה רבנו כל יום? ואומר, בזכות ההושטה של היד שלה לעבר התיבה, שהייתה רחוקה ממנה עשרות מטרים, ובכל זאת הושיטה את ידה, זכתה למה שזכתה. אם אדם אחר יושיט את ידו למקום של עשרות מטרים, יחשבו שהוא משוגע. איך בתיה בכל זאת עשתה את הפעולה הזאת? מגלים לנו רבותינו שבתיה אמרה את הדבר הבא. ריבונו של עולם, אני עושה מה שאני מסוגלת לעשות, את השאר אני משאירה בידיים שלך, ריבונו של עולם. רק שנבין, אחים יקרים, את הכוח של פעולה קטנה שאנחנו עושים בעולם הזה. מספר רב ניסים גאון שחי לפני 800 שנה, על יהודי שהיה עני מרוד, שלא הייתה לו פרוטה בבית. ויום אחד אשתו בכתה ואמרה לו, די, אני לא יכולה יותר. אני רוצה שתקום ותצא, תחפש איזשהו עסק בשוק וממנו תביא לחם הביתה. אמר לה, אבל את יודעת שגם לעשות עסק צריך להתחיל עם משהו ואין לי כלום בכיס. אמרה לו, זה לא מעניין אותי, אני לא יכולה יותר להישאר רעבה. בבקשה תצא. והוא יוצא עם לב שבור, הוא מגיע לשוק, מסתובב שם בין כל הסוחרים ואין לו במה להתחיל. ואחרי שהוא ככה מסתובב ומנסה ועובר הזמן, זולגות מעיניו דמעות, כי הוא מבין שהוא הולך לחזור הביתה בידיים ריקות. ואיך שהוא מסתובב לחזור הבית, נגלה אליו אליהו הנביא בדמות של אדם עם שרירים, אדם חזק. הוא לא יודע שזה אליהו הנביא. ואליהו הנביא אומר לו, למה אתה בוכה? הוא אומר לו, אני אדם עני, ואשתי בבית אין לה כלום, והיא בוכה. והיא שלחה אותי לפה לשוק, לעשות איזה עסק כדי להביא לה לחם הבית. ובאמת ניסיתי. אבל איך אפשר כשאין לך כלום בכיס? ולכן אני בוכה, כי אני חוזר עכשיו אליה בידיים ריקות. אמר לו אליהו הנביא, תקשיב למה שאני אגיד לך. תכף הולכים להגיע לפה עשירים גדולים. אחד העשירים, אתה תגיד לו שאתה מוכר אותי להיות עבד שלו. ובכסף הגדול שהוא ישלם לך, אתה תחזור הבית ותקנה לאשתך את מה שהיא צריכה. אמר לו, מה פתאום? למה שאני אמכור אותך? נראה לך שאני אמכור אותך? מה פתאום? בשום פנים ואופן לא. אמר לו, תקשיב לי. אתה עושה את זה ואתה לא עוזב את השוק מבלי לעשות העסקה הזאת. אין לך מה לדאוג. הוא שכנע אותו. לאחר כמה דקות הגיע עשיר גדול, והיהודי העני הזה מכר לו את אליהו הנביא שהיה בדמות אדם גדול עם שרירים, וקיבל סכום גדול של כסף. כל הדרך הבית הוא רוקד ושר, מזמור לתודה, ריעו להשם כל הארץ. ריבונו של עולם, אין כמוך בעולם, יש לי כסף. ואז אותו עשיר פונה לעבד, שזה אליהו הנביא, ואומר לו, תשמע, אני קניתי אותך בשביל דבר אחד. הוא מצביע לו על שטח גדול מאוד ואומר לו, תשמע, בשטח הזה אני רוצה להקים ארמון. כמה זמן שזה ייקח? חודש, חודשיים, שנה, שנתיים? מבחינתי אתה מתחיל את היסודות עד הרגע של מסירת המפתח. ברגע שהארמון מוכן, מבחינתי אתה משוחרר, אתה כבר לא עבד. אליהו הנביא מסתכל עליו ואומר לו, אני יכול להתחיל? אמר לו, ודאי. לקח כלי עבודה אליהו הנביא והתחיל לעבוד ולחפור. ומגיע לילה ואליהו הנביא עובד ומזיע. באותו לילה שולחים לאליהו הנביא משמיים מלאכים. יורדים מלאכי השרת, אומרים שם קדוש ומרימים בבת אחת את הארמון. בבוקר מתעורר העשיר,
מסתכל, הוא משפשף את העיניים, הוא לא מאמין. הוא יוצא החוצה, הוא נוגע במבנה לראות שזה אמיתי. הוא מסתכל על העבד שלו, אליהו הנביא, ואומר לו, מבחינתי, אצלי סיימת. מבחינתי, אתה משוחרר. אליהו הנביא הולך וחוזר. שואל רב ניסים גאון, מה הולך פה? הרי אליהו הנביא יכל לרדת משמיים ולתת לאותו אני מטבע זהב ולגמור את הסיפור. למה אליהו הנביא היה צריך לרדת מן השמיים ולהיות בדמות של אדם עם שרירים ולהימחר לעבד ולעבוד כל הלילה ולהטריח מלאכי שרת בכדי לעזור לאותו יהודי? אומר רב ניסים גאון, כלל גדול, שבאותו רגע בשמיים אליהו הנביא ביקש מבית דין של מעלה, תנו לי לרדת לעזור לאותו אני. אמרו לו, אין לעני הזה זכות שתיתן לו מטבע. אמר להם, אז תנו לי לתת לו מטבע מכסף. אמרו לו, גם את זה אין לו זכות. וראה אליהו הנביא איך שהיהודי הזה למטה סובל, אמר להם, טוב, לפחות אני יכול לרדת בגוף שלי לעזור לו? אמרו לו בית דין, אם זה קשור אליך, אין שום בעיה. תרד. ירד אליהו הנביא ועשה את מה שהתבקש לעשות. כשמשמיים ראו שאליהו הנביא עושה את מה שהוא יכול לעשות, והתכוון באמת בכל כוחו לעבוד חודשים ואפילו שנים בשביל לעזור לאותו יהודי, מיד הגיעה ישועה ושלחו לו את מלאכי השרת שבנו לו את הארמון ברגע אחד. לומר לנו מה זה כוח של פעולה קטנה שאנחנו עושים פה בעולם הזה, לאיזה ישועות גדולות אנחנו יכולים לזכות. ועכשיו, אחים יקרים, אני רוצה לגלות לכם את מה שפתחנו, את השיעור בסוד הגדול שגילה לי הרב יצחק דוד גוסמן שליטה, באחד השיעורים שאני זוכה ללמוד איתו. וכך הוא סיפר לי. מספר תלמיד חכם מבני ברק שהוא מקבל יום אחד טלפון להגיע לנתיבות, לשבת, למסור שם שיעורי תורה ולחזק את כל הקהילה. הוא מודיע להם שהוא מגיע לבד בלי האישה, בלי הילדים. הם מזכירים לו שם יחידת דיור קטנה. הוא מגיע בערב שבת, שעה לפני כניסת שבת. הוא נכנס ליחידת דיור, מניח את המזוודה, את החפצים שלו, והולך לתפילה בבית הכנסת. לאחר התפילה הוא יושב עם כל הציבור, קידוש, עונג שבת, שירי שבת, שיעורי תורה, דברי תורה מתוקים, עד השעה 2 בלילה. כבר כולם היו עייפים, רצו לישון, כולם התפזרו לבתים שלהם, והוא הולך לכיוון היחידת דיור שלו. וככל שהוא מסתובב בחוץ, הוא מבין שהוא לא זוכר איפה נמצאת היחידת דיור שלו. והוא הולך וחוזר ברחוב שם בשעה 2 בלילה, הוא לא מכיר את הסביבה. והשעה 2:30 בלילה ואין לו מקום לישון, והוא עייף ומחכה לו יום מחר מאוד עמוס, והוא לא יודע מה לעשות. ואז הוא אומר, ריבונו של עולם, אני עייף, אני רוצה לישון. ואז הוא אומר, טוב, אני אמצא פה איזה בית מדרש, בית כנסת, אני אכנס, אני אשים את הראש עד הבוקר. והוא באמת מוצא בית מדרש, הוא נכנס לבית המדרש, והוא רואה בחור שיושב ולומד גמרא. הוא נבהל מהמראה הזה, 2:30 בלילה, ליל שבת, בחור שיושב ולומד גמרא. הוא מאוד התרגש מהמראה הזה. הוא ניגש אליו ואמר לו, תגיד לי צדיק, אני מכילה, אני לא רוצה להפריע לך. אבל מה בחור כמוך עושה בשעה 2:30 בלילה פה בבית הכנסת? הסתכל עליו הבחור ואמר לו, תשמע, כשאני למדתי בישיבה, ראש הישיבה פעם מסר שיחה ואמר לנו לכל הבחורים, דעו לכם שראוי לכל בחור לפני שהוא מתחתן שיסיים את כל השס. ואני היום בן 24, מציעים לי שידוכים מכל הכיוונים, ואני אומר לא, כי אני רוצה להגיע לסיים את כל השס. ועכשיו ברגעים אלו נשארו לי עוד 2.5 דפים לסיים את כל השס. זאת אומרת שבעוד כמה שעות בבוקר בתפילת הנץ אני כבר בעזרת השם יכול להקים בית נאמן בישראל.
התפעל ממנו הרב, נשק לו את הראש ואמר לו, ירבו כמותך בישראל. פנה אליו הרב ואמר לו, מחילה, אני ממש רגע לפני שאתה חוזר ללימוד, אולי אני אוכל לקפוץ אליך הביתה, לשים את הראש, אני הגעתי מבני ברק, אני לא מכיר פה, שכחתי את היחידת דיור, אני לא מכיר פה אף אחד, אני יכול לשים את הראש אצלך בבית? אמר לו הבחור, בשמחה הייתי בא איתך, אבל היות ואבא שלי נעל את הבית, כי הודעתי לו שאני נשאר פה בבית המדרש עד הבוקר לסיים את השס, אני לא רוצה להעיר אותו ולפגום בכיבוד הורים שלי. אני מבקש ממך סליחה, אבל אני יכול לומר לך, שפה מעבר לרחוב יש בית מדרש, אתה יכול לנסות, אולי שמה... לשים את הראש. לפני שהוא יוצא לבית מדרש, הוא אומר, אני אנסה למעלה בעזרת נשים, ואז הוא עולה במדרגות לכיוון העזרת נשים, ואיך שהוא מגיע לדלת, הוא מנסה לפתוח והדלת נעולה. הוא אומר, ריבונו של עולם, מה אני בסך הכל רוצה? לישון כמה שעות, כדי שמחר יהיה לי כוח לחזק את כל הקהילה פה. הוא יורד במדרגות, והוא מתחיל לחפש בית מדרש נוסף. הוא עובר רחוב, והוא מגלה עוד בית מדרש, הוא נכנס לבית המדרש, והוא מחליט לעלות לעזרת נשים. איך שהוא עולה לעזרת נשים, הוא רואה ספסל מרופד, הוא אומר, או, זה המקום שאני יכול לישון בו הלילה. איך שהוא מניח את הראש, הוא שומע קולות של נערה בוכה. הוא נבהל, הוא קם מהכיסא, הוא מסתכל לכיוון ההיכל של בית הכנסת, הוא רואה נערה עם הפנים להיכל, לפרוכת, שבוכה כמו ילדה קטנה. נקרא לו הלב. הוא אמר, ריבונו של עולם, קרוב לשלוש בלילה. פה, יושבת פה, עומדת פה נערה, ובוכה, ולא נותת לי לישון. אבל זה כנראה סימן משמיים. הוא מחליט לרדת במדרגות, הוא ניגש אליה, ואומר לה, סליחה, מחילה, אני באמת לא רוצה להפריע לך, אבל פשוט הבכי שלך קרא לי את הלב, אולי אני יכול לעזור לך במשהו, למה את בוכה? היא מסתכלת עליו ואומרת לו, היי, אתה, אני זוכרת אותך, אני מכירה אותך, אתה הרב מבני ברק, ובגללך אני בוכה. הוא נבעל, לא יודע מה לעשות, אומר, מה בגללי, ומאיפה את מכירה אותי? היא אומרת לו, אתה זוכר שלפני שלוש שנים הגעת אלינו לסמינר ודרשת לנו ואמרת לנו לכל הבנות, דעו לכם שכל אחת יכולה לבקש מה שהיא רוצה מבורא עולם בתנאי שהיא תעשה את מה שהיא יכולה לעשות ואת השאר היא תשאיר לבורא עולם. ואמרת שהיא יכולה לזכות בחתן ירא שמיים, בחתן צדיק עם מידות טובות, ואפילו לחתן שיודע את כל השס. ואני יושבת באותו שיעור ואומרת לעצמי, זהו, זה מה שאני רוצה. אני רוצה חתן שיודע את כל השס. ואני אומרת שזה מה שאני רוצה ועל זה אני מתפללת. היא אומרת לו, הרב, שלוש שנים עברו מאז, והקבלה שקיבלתי על עצמי, כל יום אני בוכה. מציעים לי שידוכים ואני לא מוכנה. ואז אני אומרת, אולי הרב טעה, אולי הרב לא צודק, ואולי ההתנהגות שלי לא בסדר, שאני ככה לא מתחתנת ולא מרפא. והיום בבוקר ההורים שלי הודיעו שהם לא עושים שבת פה בעיר, ואמרתי להם שאני אשאר אצל אחותי ויעשה אצלה שבת. הגעתי לאחותי הנשואה, בעלה התחיל קידוש של ליל שבת, הם הגישו את המנה הראשונה והרגשתי שאין לי תיאבון. אמרתי לאחותי, מחילה, אני חייבת לצאת לנשום אוויר. אני יוצאת החוצה והעיניים שלי זולגות דמעות. אני מרימה את העיניים לשמיים ואומרת, ריבונו של עולם, אני לא יכולה יותר, תעזור לי. ואני הולכת והרגליים שלי מוליכות אותי לפה לבית המדרש. ואמרתי שמפה אני לא יוצאת עד שאני אקבל תשובה ממך, ריבונו של עולם. ועל זה אני בוכה. היא מסתכלת ורואה את הרב בוכה. היא אומרת לו, מה אתה בוכה? זה אני שצריכה לבכות, מה אתה בוכה עכשיו? הוא אומר לה, את לא מבינה.
היא אומרת לו, מה אני לא מבינה? הוא אומר לה, החתן שלך נמצא שתי רחובות מפה, ונשאר לו עוד 2.5 דפים לסיים את כל השס. ואם בורא עולם הביא אותי מבני ברק, כדי לא לישון בשעה 2.5 בלילה כדי לגלות את זה, אין לי ספק שהוא החתן שלך. ביקש הרב להישאר במוצאי שבת ולהתעכב שם, הוא ביקש להיפגש עם ההורים של הקלה, עם ההורים של הבחור, והם נפגשו באותו שבוע וסגרו שהם הולכים לשבור את הכוס. ואז הוא אמר, יהודי שעושה פעולה קטנה, פעולה קטנה פה בעולם הזה, בורא עולם פותח לו את כל השערים. ועכשיו, אחים יקרים, אני רוצה לחשוף בפניכם את מה שגילה לי הרב גרוסמן שליטה. אני זוכה ללמוד איתו כמעט כל בוקר בשיעור, ויום אחד הוא מספר לי שאת אחד הבניינים הגדולים שלו, של המוסדות, של מגדלור, שהוא היה צריך לבנות, הוא ישב עם הקבלנים, והסכום עמד על 5 מיליון דולר. והוא אומר לי שמה שיש לו כרגע זה 500,000 דולר, ורק בהבטחות, אפילו לא בכיס. והוא אומר שהישיבה הזאת שהייתה עם הקבלנים, זה הכל מתועד, זה מצולם. וככה היה. הוא יושב איתם לחתום על ההסכם ואין לו כסף. והוא חותם ומרים עיניים לשמיים ואומר, ריבונו של עולם, אני עושה את מה שמוטל עליי ומשאיר את הכל בידיים שלך. וחתם. לאחר חודשיים, הרב זוכה בחתן פרס ישראל, במעמד של כל מנהיגי המדינה, מצולם לכל העולם. לאחר שבועיים שהוא זוכה בחתן פרס ישראל, הוא צריך לטוס לחוץ לארץ. הוא מגיע לנמל תעופה בן גוריון, ההנהלה של חברת אל על מקבלת אותו בכבוד גדול, ואומרים לו, רבנו, התרגשנו מאוד לראות איך הרב קיבל חתן פרס ישראל, והזכות שלנו שהרב טס במטוסים שלנו, מהיום אנחנו רוצים לבשר לרב שמהיום הרב מפסיק לטוס במחלקות רגילות, מהיום הרב טס במחלקת עסקים. הוא אומר, אני נכנס למחלקת עסקים, יש כיסאות בודדים, הכל מפואר, יוקרתי. הכיסאות כל כך מפוארים שבכל כיסא יש כפתור שכשלוחצים עליו הוא הופך ממצב ישיבה למיטה. הוא אומר, התפעלתי מאוד, אני מתיישב, ונכנס אחריי זוג אמריקאים. הבעל היה גדול ממדים, גבוה וגדול, והם מתיישבים לידי. בידיים שלי אני מחזיק מחשב, מחשב נייד, שבו אני מראה את הפעילות שלי בחוץ לארץ. ואני מחליט באותו רגע לקום עם המחשב, אני לא מכיר את הזוג הזה, ואני ניגש אליהם עם המחשב ואני אומר להם, שלום, נעים מאוד, שמי הרב גרוסמן, קוראים לי בארץ הרב של הדיסקוטקים, והייתי רוצה לחלוק איתכם את הפעילות שלי של המוסדות, האם אתם מוכנים לראות? הם הסתכלו עליי ואמרו לי, כן, בשמחה. נתתי להם את המחשב, הפעלתי וחזרתי למקום שלי. רגע לפני שהסרט מסתיים, אני קם מהמקום שלי כדי לקחת את המחשב בחזרה, וביד שמאל אני לוקח את המחשב, ביד ימין בטעות אני לוחץ על הכפתור, ובאותו רגע הבחור שהיה במצב ישיבה, פתאום שוכב במצב של שכיבה. והבחור שהיה במצב ישיבה, פתאום מוצא את עצמו במצב שכיבה. ואני התביישתי, לא ידעתי מה לעשות, אמרתי, ריבונו של עולם, למה זה קורה לי? איזה לא נעים. ואז תוך כדי שאני לוחץ שוב על הכפתור כדי להרים אותו, אני מרים אותו ומבקש סליחה, ואני אומר לו עוד פעם סליחה ועוד פעם סליחה, ואז כשהוא כבר התיישב, תפסתי לו את הראש ונשקתי לו את הראש, וחזרתי למקום. אומר הרב גרוסמן, אני יושב במקום עם המחשב ואני אומר, ריבונו של עולם, למה זה היה צריך לקרות לי? למה? ואז לאחר 10 דקות אני רואה את הבחור קם
ועושה את צעדיו לכיוון שלי. אמרתי, זהו. זהו, ריבונו של עולם, שיגיד לי כבר, שיגיד לי, שיצק עליי, שיבזה אותי. כבר אני לא יכול, אני מוכן להכל. והוא מתקרב לעבר הרב, הוא אומר לו, כבוד הרב, אני יכול לומר לך משהו? אומר לו, כן. ובלב הוא אומר, רק תגיד כבר, אני לא יכול. הוא אומר, תשמע הרב, אני הייתי פה בארץ 4 ימים, ונפגשתי עם ראש הממשלה ונשיא הסוכנות, והם לקחו אותי לכל מיני מקומות על מנת לתרום סכום כסף גדול באחד המוסדות בארץ. ואותם מוסדות שהם לקחו אותי, זה מוסדות שהם המליצו לי לתרום את אותו סכום. והאמת, המוסדות לא מצאו חן בעיניי. ולאחר 4 ימים החלטתי שאני לא תורם פה את הכסף. ורגע לפני שחזרתי ועליתי למטוס, הסתכלתי לשמיים ואמרתי, ריבונו של עולם, אתה יודע למה הגעתי לארץ, לאיזה מטרה? מטרה אחת, כדי לתרום את הכסף למקום הנכון. ואני רוצה לעשות איתך, ריבונו של עולם, עסקה. תן לי סימן שהיהודי הראשון שינשק לי את הראש, לא מגיע הכסף. מסתכל עליו האמריקאי, על הרב, ואומר לו, כבוד הרב, אני שמח לבשר לך שאני רוצה לתרום את כל הכסף למוסדות שלך. אומר הרב גרוסמן, כמה הוא תרם? 5 מיליון דולר. הסכום שהוא ישב עם הקבלנים וחתם והרים עיניים לשמיים ואמר, ריבונו של עולם, אני עושה את מה שאני יכול ואת השאר אני משאיר בידיים שלך. זכה הרב גרוסמן שהישועה לא יכרה לבוא, כי חז"ל לימדו אותנו, פיתחו לי פתח כחודו של מחט ואני אפתח לכם פתחו של אולם. יהודי שעושה פעולה קטנה פה בעולם הזה, זוכה לפעולות גדולות, לישועות גדולות, שהקדוש ברוך הוא מוריד לו מן השמיים. יהי רצון, אחים יקרים, שנזכה לעשות את מה שאנחנו יכולים לעשות, את מה שמוטל עלינו לעשות, ונזכה בעזרת השם לישועות גדולות, אמן ואמן.